תגיד, עזוב, עזוב. עזוב, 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 רן, עזוב. לא אמרתי, לא אמרתי, אוקיי. עזוב, עזוב, עזוב. לא, לא אמרתי אוקיי, לא אמרתי אוקיי, שב, שב, לא אמרתי אוקיי, עזוב, עזוב. לא אמרתי אוקיי, שב, שב, לא, לא, שב. אז יום שישי היום? עזוב, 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 רן, עזוב, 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 שב, שב. שב, לא, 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 שב, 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 זה ארצה, זה לא שב. לא. לא. לא, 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 לא. רוצה לשמוע את המילה, המילה השנייה. זוכר? יש עוד מילה. לא. בואו ננסה את זה עכשיו. אתה נושך. זוכר, יש מילה. אוקיי, אוקיי. אוקיי, רן. אוקיי. עכשיו אתה כבר מבולבן. אז בואו נעשה שוב. שב, רן. שב. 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 רן, שב. עזוב. לא אצבע. שב, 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 שב. זוכר, יש לנו מילה שאנחנו אומרים שהיא אוקיי, יופי, נכון? נראים מה שאומרים עכשיו. עזוב, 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 עזוב. שב. לא, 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 אוקיי, יופי. עכשיו שוב, שב, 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 עזוב. לא, זה ארצה רק, אני רוצה שתשב. טוב, אתה זוכר. לא, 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 אוקיי. מצוין. כבוד. לא, עכשיו. עכשיו בוא ננסה שוב. עזוב. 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 שב. תודה. יופי. עכשיו.
לא. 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 עדיין. לא. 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 ואוקיי. יופי. מצוין.